לפני כמה שבועות ניגש אליי יהודי צדיק ואמר לי, איך אני יכול להיות צדיק שכל הזמן נמצא עם הקדוש ברוך הוא ומרגיש אותו, לקיים את דברי דוד המלך שביתי השם לנגדי תמיד? הוא באמת צדיק, אבל הוא שאל איך הוא יכול להיות צדיק. אמרתי לו, אתה יודע, השאלה הזאת היא כל כך קשה ועמוקה, והתשובה היא הכי פשוטה בעולם. תגיד לקדוש ברוך שזה מה שאתה רוצה. תגיד לקדוש ברוך, אני רוצה להיות צדיק, אני רוצה להיות בקשר איתך, אני רוצה להיות דבוק איתך, ולהגיד לו את זה כל יום. כל יום צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה להרגיש אותך קרוב אליי, אני רוצה להרגיש את האור שלך בתוך הלב שלי. אומר רבי נתן בספר ליקוטי הלכות, ואין דיבורים יותר רצויים לפני הקדוש ברוך הוא, כשהאדם היהודי אומר לקדוש ברוך הוא, אני מתגעגע לך, אני רוצה להרגיש אותך קרוב. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.